רק רגע. מה קורה רשום הרשום עד כאן שואלים לפתן אם נתחיל? אני עוזר את זה, אני עוזר את זה, אני עוזר את זה. אין כלום במחות. וחוץ משמדים, איך המחירים הגבוהים במיוחד והמעצבנים האלה? ושכן. עולם 17, Dark as Night. מה שאומר שחברים הצטרפו לי למשחק. מגמורף אינפרנס, מגמורף לטורל אונקוס, מגמורף פרזיק מהליך, ומגמורף סנורמן, כאילו פרוז, לא יודע איך לקרוא לו. עכשיו אין לי מדהים, כאילו בוא נשאיר אותם שם. אני יודע איך נשאיר אותם. ואינפרנס, פיילד. זה האייקונים שלו, ככה נראה. לעומת מגמורף אינפרנס, שזה האייקונים שלו, כן, איך שהוא נראה. אתם יודעים כמה שנייה אפשר להביט. לא יודע איך לעשות את ההשוואה הזאת, והיא ככה. אנחנו נראה לכם איך הוא מגמורף אינפרנס, נעצור, ואז תבין. כן, זה הדרך לעשות את זה. אתם רואים את המתפזות ישר הייתם, אוקיי? אז בואו נעשה את זה עם כולם עכשיו. אם אתם רואים איך זה משתנה. עכשיו עם הגז, עם המסרח הזה. כמה שנייה. וכן, בעצם הקרח השתנה לדעתי הכי הרבה. גם הפלטלורינקוס, כאילו זה שאתם מסתכלים עליו, אבל הוא פחות יחסית. זה קרח נראה לכם, כן, זה הקרח הרבה, תסתכלו כאן שנייה, וזה הקרח הבלתו. כפי שאתם יכולים להבין, אני לא השתמשתי בהם כי הם עלו מ-10,000 עדיין, אבל ראיתי סרטון שאומר איך השתמשתם בהם, בואו ובואו, ועוד מעט היה סרטון עליו, ואולי אחרון כדי ש... כן, בעיקרון אני יודע מה, הם כמו היריעה כפולה, רק חזקה יותר. אוקיי, בואו נראה לכם את האחרון, שהוא הכי מגניב לדעתי, האחרון. כן. עכשיו, איך שהסלגים נראים במודל הסלג? לא כזה שונה, ברובם. אני גם שכחתי לשים את הקרח. חוץ מבקר, שהוא פשוט... כן. הוא פשוט... יש גם את השדים, אבל אני לא יכול להשתגע ביניהם. כשאני אפתח את המשחק, הוא לא... אני גם מתחיל לעשות את הסדרה. אז אני אשווה. כן, להשווה את האייקונים, אבל אני לא רוצה. וכן, עכשיו אני מתחיל לחסוך כסף. תכתבו בתגובות. לאיזה מהם, מהשלושה, כי אותו אני יכול לפתוח רק בסיפור, בעולם 17, בסופו. וכאשר אני יכול עכשיו לפתוח, הם כמו אלה, הסלגר בונוס, והיריעד בונוס, לא, היא נעלמה לי. זה כמו הסלגר זה. כן. אני פשוט לא יכול להאמין. אותי מניח יצא לי סרטון. תראו, וזה יריעה כפולה. האייקונים הם פשוט אותו הדבר במסגרת משושת כזאת יפה. זה גם אותו מסגרת חוץ מהצבע. כאילו, כן. וזה היה מגמורף. זה האינפרנוס לדעתי אפילו הכי יפה במודל, כאילו. לא שינו אותו יותר, רק הוסיפו לו מראה יפה, כן. וזה כל העדכון שרציתי להראות לכם עכשיו. כן, סוף סוף, מגמור. ואני אעשה על החשמל, כי לדעתי נראה כזה הכי, זכותו הכי דומה למשחק, חוץ מכמובן אותו, שבאמת עשו דומה לסדרה, לא למשחק. גם אותו עשו טוב, חוץ מהעיניים, כן. הבנתי למה הם עשו את זה, אבל זה לא היה ככה בדיוק. הוא עשו מעולה,
ואת האינפרנוס עשו מינימלי אבל חפיף. וכן, זה היה האפדייט. אני גם לא עפה בית. מקווה שנהנתם. מקווה שנהנתם. אני לאט לאט מתקדם, אני פשוט אצלם, כדי מי שלא מכיר אותי עדיין לגמרי. אז אני עושה, אני רואה פשוט את הכסף. ואולי אני גם אקנה כסף, נגיד כי המחיזים פה עלו לשחקים 2,000 שקל לבום, זה היה חמש לי. לא, זה השלחה. לא משנה. כן, זה היה כל הכל, אני מקווה שאני אתרשמו לו, אבל ואנחנו נקרא סרטון הבא, שכמו שכבו דרסה 2.3 או 2.8 2.10 שזה הגיע ב-3 נראה לי שגם האייקון של המשחק, רגע האייקון, אני לא יכול להראות לכם את הפוסטון השתנה גם, וזה הוסיף עוד כמה מגמרים ועוד כמה דברים חדישים במשחק, לדעתי עוד מצב משחק לאנדרואיד לפחות, לאנדרואיד, כן, לאנדרואיד במשחק אז לאנדרואיד, כאן, אני חייב כל זה עכשיו כמו לא הייתי לשמוע להריץ, תראו תגובות, איזה מסגן וגם מה שאני מבקש לכם בסיכון לפעמים שזה נכון, תראו, שזה כן הבא Yeah, child.